היי, זה אוסיף, ובסרטון הזה אני אדבר איתך על איך נשים מראות עניין. אז אם אי פעם דיברת עם מישהי ורצית לעשות איזשהו מהלך, אבל לא היית בטוח אם היא בעניין או לא, עד סוף הסרטון הזה אתה תדע בדיוק מתי הבחורה בעניין שלך ומתי לא. אז בלי לדבר יותר מדי, בוא פשוט נתחיל. האם אי פעם טעית אם מגיע לך יותר מלהחליק ימינה ושמאלה ללא תוצאה? האם אי פעם חלמת לקסם מערכות יחסים מתוך מקום של חופש ובחירה? מבלי להתפשר או להתבאס. קוראים לי אוסיף גונן, ובשנים האחרונות עסקתי בדיוק את זה. הערוץ הזה הוא בשבילך? אז הנה זה בא. רוב הגברים מבינים את העניין הזה ממש ממש לא נכון, והם עושים אחת מתוך שתי הטעויות הבאות. אז הם יודעים שכשבחורה בעניין היא בעצם מצחקקת, היא בעצם נוגעת בשיער, היא מסביקה, ולכן הם כל הזמן במרדף התמידי הזה אחרי הצחוק שלה, או זה שהיא תיגע בשיער, או זה שהיא תשתף בדברים, נכון? אז זאת טעות ראשונה שהרבה גברים עושים. הם כל הזמן במרדף הזה אחרי הסימני עניין של הבחורה, ואנחנו תכף נבין למה זה לא נכון. הטעות השנייה שהם עושים זה שאם הבחורה לא מראה להם את הסימני עניין האלה, הם פשוט מניחים שהיא לא בעניין. מה שממש ממש לא נכון, ואני אסביר לך למה. תראה, אתה בתור גבר, אתה נדלק ככה, אתה נדלק כמו כפתור של on and off. ראית בחורה קורסית? בום. מי זאתי? מי זאתי? איך קוראים לה? נכון? מה? איך אני מכיר אותה? אבל היא בתור בחורה, היא נדלקת כמו כפתור של ווליום. היא מתחממת לאט, לאט, לאט. ולכן, בהתחלה, היא לא תראה לך את כל הסימני עניין האלה. אוקיי? אז אתה בתור גבר, אתה חושב, אוקיי, היא לא מצחקת, היא לא נוגעת בשיער, אז היא כנראה לא בעניין שלי, זה לא נכון. מה גם שהסימני עניין האלה הם לא הסימני עניין האמיתיים שאנחנו תכף נדבר עליהם. אני קורא לזה זיקוקים. למה זיקוקים? כי זיקוקים הם מליבים, נכון? הם עושים אור, אבל הם לא באמת, אם אתה נוגע בהם, הם לא באמת חמים, והם גם נגמרים מהר. זאת אומרת, בחורה יכולה לצחקק, אבל היא מהר מאוד תמשיך הלאה. נכון? זה לא סימן עניין אמיתי, זה לא ליבתי, זה לא מהליבה, אוקיי? לא אלה הסימני עניין העיקריים שאנחנו רוצים לשים לב אליהם. אז כמו זיקוקים, אנחנו רוצים לשים לב לסימני עניין שהם כמו פחם, אוקיי? אבל המיינדסט שאני רוצה שיהיה לך, בגלל שבחורות מתחממות כמו כפתור של ווליום, בעצם זה שהזמן הוא החבר הכי טוב שלך. בגלל שלנשים לוקח זמן להימשך, זמן הוא החבר הכי טוב שלך. אתה צריך את הזמן לתת לדברים לקרות. אתה צריך את הזמן לתת למשיכה להיבנות. זה לא קורה ברגע, אוקיי? כי כמו שאמרנו, הן מתחממות כמו כפתור של ווליום, לכן אל תצפה שישר על ההתחלה תראה את הסימני עניין האלה. אוקיי, דרך אגב, אם אתה עדיין לא חבר בקבוצת הפייסבוק הסודית שלנו, אז תרגיש חופשי להצטרף, יש לינק למטה, זאת בעצם קבוצה אקסקלוסיבית, שם אני נותן תוכן מדי יום, וכמובן אני עונה על שאלות של אחרים. אז תלחץ לינק למטה ותצטרף. עכשיו, אמרתי שיש סימני עניין שהם הרבה יותר אמיתיים, הרבה יותר ליבתיים. נכון, אמרנו שהסימני עניין שגברים בדרך כלל שמים דגש עלינו, כמו צחוק, הסמכה ודברים כאלה, זה כמו זיקוקים, נכון? הם עושים הרבה אור, הם מליבים, אבל הם לא רותחים והם נגמרים מהר. לעומת זאת, פחם הוא רותח, נכון? והוא ליבתי. אז בעצם מה אלה הסימני עניין האלה? אז הסימן עניין הראשון, אני קורא לזה qualify. מה זה אומר? בעברית, להצדיק. כשהבחורה מנסה להצדיק את עצמה בפניך, זה הסימן עניין הכי גדול שאתה יכול לקבל, ואני אסביר לך למה. כי כשהיא מנסה להצדיק את עצמה בפניך, מה היא עושה? היא בעצם מפחדת לאבד אותך. בעצם היא לא רוצה שהאימג' שלה בפניך ייפגע. היא מנסה ליצור את האימג' המושלם הזה, היא מנסה בעצם לגרום לך לרצות אותה, לאהוב אותה, נכון? כי היא פוחדת לאבד אותך. למה היא פוחדת לאבד אותך? כי אתה בעל ערך גבוה עבורה. נכון, אנחנו לא רוצים לאבד את מה שבעל ערך עבורנו. ולכן זה הסימן עניין שאני שם הכי הרבה דגש עליו. לגרום לבחורה להצדיק את עצמה בפניי, אוקיי? כי זה באמת מעיד על זה שהיא בעניין, נכון? שהיא לא רוצה לאבד. עכשיו, איך זה נראה כשבחורה מצדיקה את עצמה? זה נראה על ידי זה שאתה אומר משהו וישר מנסה כזה, כן, גם אני, נכון? ישר כזה לראות שהיא גם, או שהיא גם בסדר, או שהיא גם מוצלחת, או שהיא גם כמוך, נכון? היא בעצם מנסה להיכנס לתוך העולם שלך. הסימן עניין השני שאני שם עליו המון המון דגש זה השקעה. ככל שהיא מושקעת יותר, ככה היא רוצה יותר. זה נכון לגבי כל בני האדם בעולם. ככל שאנחנו מושקעים יותר במשהו, ככה אנחנו רוצים להחזיר יותר את ההשקעה. עכשיו, היא יכולה להיות מושקעת מכל בחינה, אם היא מעלה נושא שיחה חדשים, אם היא נוסעת כדי לראות אותך,
אם היא מתאמצת בכל צורה כזאת או אחרת, אם היא יוצרת מגע. כל צורה של השקעה זאת השקעה מבחינתי, וככל שהבחורה יותר מושקעת, יותר טוב. עכשיו, תראה, כל הסימני משיכה, סלש סימני עניין שדיברתי איתך עליהם עד עכשיו, אני קורא להם סימני משיכה אקטיבי. כלומר, באופן אקטיבי הבחורה עושה משהו שמעיד על משיכה מסוימת. אבל יש גם מה שנקרא סימני משיכה פסיבי. אוקיי? כלומר, זה מה שהבחורה לא עושה שמעיד על עניין, שמעיד על משיכה. תן לי לתת לך דוגמה. חברות שלה הולכות לשירותים, והיא נשארת איתך, נכון? היא לא הולכת איתם. אתה הולך לשירותים והיא בעצם מחכה לך. חברות שלה הולכות הביתה, אוקיי? והיא נשארת איתך לבד. שזה דרך אגב הסימן עניין הכי גדול שאי פעם בחורה יכולה לתת לך. בנוסף לזה, אתה מתקרב אליה פיזית והיא לא נסוגה. היא בסדר עם הקרבה שלך. עכשיו, כן, יש פה כוכביות, אתה צריך להיות חכם, כן? אינטליגנציה חברתית, לא כל פעם שבחורה לא נסוגה ממך זה אומר שהיא בעניין. אבל אתה יודע, אתה מתקרב לנשק אותה ואתה רואה שהיא לא נסוגה, סימן עניין מאוד מאוד גדול. אז זה לא תמיד הסימני משיכה האקטיביים, אלא הסימני משיכה הפסיביים. עכשיו, אני רוצה לדבר איתך על הסימן משיכה הכי גדול שבחורה אי פעם יכולה לתת לך. והסימן העניין הזה זה שהיא שם איתך. היא יכלה להיות בכל מקום אחר עכשיו, והיא בחרה להיות שם איתך. אוקיי? פשוט תניח שהיא בעניין. ואני אסביר לך למה. אוקיי? כשאתה מניח שהיא בעניין, קוראים כמה דברים. דבר ראשון, יכול להיות שהבחורה לא בעניין שלך, אוקיי? אבל אתה מניח שהיא בעניין שלך, אז אתה יותר בטוח בעצמך, אתה מתנהג ביותר חופשיות, ואם אתה זוכר כבר דיברנו על זה, שנשים זה כמו כפתור של ווליום, הן מתחממות לאט לאט לאט, ובגלל שאתה מתנהג בצורה יותר מושכת, לאט לאט היא מתחממת, ובסוף היא באמת בעניין שלך. ויכול להיות שהיא פשוט באמת בעניין שלך, ואז התנהגת בצורה מושכת, וכל הצדדים יצאו מנצחים. אז פשוט תניח שהיא בעניין שלך, והרבה פעמים זאת תהיה נבואה שמגשימה את עצמה. ואני אספר לך שהרבה פעמים הייתי בסיטואציה עם בחורות כאלה ואחרות, ופשוט הם לא הראו לי שום סימן עניין, ובראש שלי אני מתחיל לחשוב, תראה, הוסיף, היא אולי לא בעניין שלך, אבל מצד שני, אני רואה שהיא שם איתי. ולא רק שהיא שם איתי, היא גם מושקעת בסיטואציה. ואני אומר לעצמי בראש, תראה, פשוט תשחק כדי לנצח. אם היא פה איתך, היא יכולה להיות בכל מקום אחר, כנראה שהיא פה לא סתם, נכון? והרבה פעמים אפילו הגענו אליי הביתה והיא עדיין לא מראה לי שום עניין, וכזה, אוקיי, מוזר, נכון, אבל אני משחק כדי לנצח, ומפה לשם מה שקורה, קורה, וזה הרבה פעמים נגמר טוב, כי בחורות לא מראות את העניין כמו שאתה מראה. אתה בתור גבר מראה אותו בצורה מאוד בולטת, היא מראה את העניין בצורה הרבה יותר עדינה. אז פשוט תשחק כדי לנצח, תצא מתוך נקודת הנחה שהבחורה בעניין שלך, ותצא מהמיינדסט הזה של אני צריך את הוולידציה ואת האישור החברתי, כל הזמן לראות מהבחורה שהיא בעניין. תניח שהיא בעניין שלך, כי אתה גבר מושך, כי אתה בטוח בעצמך וכי אתה יודע שיש לך value לתת. אז כמו שאמרתי, הסימן משיכה הכי גדול שבחורה יכולה לתת לך, זה שהיא שם איתך בסיטואציה. עכשיו, אם אתה רוצה להתייעץ איתי באופן אישי ובחינם, בשיחה שבה אנחנו נעבור על הנקודות תקיעה שלך, אנחנו נבנה לך תוכנית פעולה חדשה ומותאמת ומיוחדת במיוחד עבורך. כל מה שאתה צריך לעשות זה ללחוץ על הלינק למטה, זה יוביל אותך לדף, ושם אתה יכול לבחור יום ושעה, ואני או אחד הנציגים שלי נחזור אליך לשיחה קצרה, בה אנחנו נשאל אותך כמה שאלות קטנות כדי לראות אם ואיך אנחנו יכולים לעזור לך, ובמידה ונראה שאנחנו אכן יכולים לעזור לך, אנחנו נתאם לך שיחת ייעוץ חינם. אז תלחץ על הלינק למטה ואני אראה אותך בסרטון הבא.